פרשת מטות מתחילה במילים וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי ידור נדר לאדוני או ישב השבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו, יעשה. ובהמשך כתוב שאישה שנודרת ובעלה שומע אותה ביום הנדר שהיא נודרת, בעלה יכול להפר את הנדר. זאת אומרת, ברגע שהוא אומר לה שהנדר שלה לא תקף, היא לא צריכה אחר כך לעשות התרת נדרים. אבל זה בתנאי שביום שהוא שמע את הנדר של אשתו, הוא מיד מפר את נדרה. אבל בלי התרת נדרים, או שהבעל הפר לאשתו את הנדר, או שהולכים לרב ועושים התרת נדרים עם שלושה שיש גדרים בהלכה, איך עושים התרת נדרים. בלי זה הנדר תקף, אדם שנדר נדר. וזה מה שהוא אומר, לא יחל דברו. מה פירוש לא יחל דברו? שלא יחלל את דברו. אדם שנדר נדר, למשל, לקח דבר שמותר באכילה. בשר. מותר לאכול בשר. בשר שהוא כשר, הכל בסדר, המליחו אותו, התבשל כמו שצריך, בלי חלב. מותר לאכול. והוא נדר נדר, שהוא לא יאכל יותר בשר. הבשר עצמו הופך עבורו להיות כמו חזיר. אם הוא נדר נדר, אז חל על הבשר איסור בדיוק כמו דברים שהתורה אסרה. זאת יש כוח לאדם בדיבור לאסור דברים. הגמרא אומרת, על פי הפסוק, טוב אשר לא תידור, מי שתידור ולא תשלם. עדיף שהאדם לא ינדור נדר, אפילו בשעה של התלהבות, רוצה עכשיו לנדור נדר, או שהוא מאוד כועס על משהו, או שהוא רוצה לתרום משהו, ובהתלהבות, מיליון דולר. אתה יכול להביא מיליון דולר? מאיפה תביא מיליון דולר? אבל הוא עכשיו מתלהב. לא נורא, אני אסתדר, אני... על זה כתוב, טוב אשר לא תידור, מי שתידור ולא תשלם. עדיף לא לנדור, מאשר לנדור נדר, ואחר כך לא לעמוד בו. זה הרבה יותר גרוע. זה בעצם פשט הפסוקים. אבל, במילים האלה, לא יחל דברו. ככל היוצא מפיו יעשה, כידוע יש בתורה פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. מה שהסברנו עכשיו זה על פי הפשט. אבל ברובד העמוק יותר, כשאתה מבודד את המשפט הזה, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. אומרים חכמי הסוד, אדם שזוכה להגיע לרמה כזאת, שהוא לא מחלל את דברו, בלי קשר לנדרים. כל דיבור שהוא מדבר, הוא אף פעם לא מחלל את דברו. זאת אומרת, הוא נזהר שלא להוציא דבר שקר מהפה. אף פעם לא מוציא מהפה מילה לא נקייה, איזה כללה, ביטוי, איזה בדיחות שיש בהם חוסר צניעות. הוא שומר על קדושת הפה. מבטיח משהו, עומד בדיבורו. אמר שיהיה ככה, אז הוא יעשה את זה. גם אחר כך לא נוח לו, אבל אמרתי, צריך לעמוד, איך כתוב בפסוק, מוצא שפתיך, תשמור. אדם כזה שהוא לא מחלל את הדיבור שלו, אלא הוא דיבר משהו, אצלו זה קודש. אפילו על דברים פשוטים. ככל היוצא מפיו יעשה. שכרו של אדם כזה, שככל היוצא מפיו יעשה. אם הוא לא מחלל את דברו, הקדוש ברוך הוא נותן לו כוח בדיבור. שאחר כך כשהוא מברך מישהו, מאחל למישהו, מתפלל, מבקש משהו, הקדוש ברוך הוא עושה את רצונו. ככל היוצא מפיו, יעשה. כמו שבאמת רואים אצל גדולי ישראל האמיתיים, שאם לא שיש גזרה ממש קשה, שבשמיים ממש נעלו לגמרי את שערי תפילה, יש להם כוח בדיבור שלהם לפצח את הכל, בבחינת צדיק עוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. צדיק זה דבר שתלוי בהרבה גורמים. מה ההגדרה של צדיק? אדם שעושה רצון השם כראוי, אדם שעוסק בתורה. אבל אחד הגורמים המרכזיים שהדיבור שלו יתקיים זה שמירת הלשון. כשהוא נזהר על הדיבור שלו. שהוא לא מחלל את דברו. נזהר מלשון הרע, מרחילות, מדיבורים לא נקיים. מי שיבדוק את המצוות שבתורה, אחוז אדיר של המצוות תלויות בדיבור. התפילה עניין של דיבור. הברכות זה דיבור. לשון הרע, רחילות, עניינים של דיבור. קידוש בשבת זה דיבור. לימוד תורה, דיבור. המון מצוות תלויות בכוח הדיבור. ואדם שמקדש את הדיבור, הקדוש ברוך הוא נותן לו את ככל היוצא מפיו יעשה, שזה בא בשכרו, שזה מגיע לו. הדיבור מקבל עוצמה, הפה שלו הופך להיות כמו מכשיר קרינה, שהוא מדבר וזה מתקיים, כי זה מכשיר טהור, מכשיר שהוא נקי. לעומת זאת, אדם שמנבל את הפה, משתמש בדיבור לא נקי, אחר כך הוא בא, מבקש מהקדוש ברוך הוא איזה דבר. שמעתי פעם תלמיד חכם אחד, הוא אומר למה זה דומה? זה כמו אדם שמגיש מנחה יקרה לפני המלך, מגיש לו איזה עוגה מפוארת, איזה מנחת פאר, שעשה אותה במיוחד לכבוד המלך,
אבל הוא מגיש את המנחה היקרה הזו על מגש שכולו מרופד בבוץ. איך המלך הסתכל עליו? איך ככה מביאים למלך? איך אפשר להגיש בצורה כזאת? אז זה אותו דבר, אדם שמנבל את הפה, מלכלך את הפה, ואחר כך מתפלל, אז זה כמו שהוא מגיש את התפילה היקרה הזאת על מצע בתוך כלי, שהכלי עצמו מלוכלך, הכלי הזה לא נקי. כמובן שאדם שמכיר את עצמו שהוא עדיין לא מתוקן בדיבור, זה לא אומר שבשביל זה הוא לא יתפלל. ודאי שצריך להתפלל ולעבוד על הדיבור, לקדש את עצמו, לטהר את עצמו. גם המלך לא מצפה מאדם שרגיל בהנהגה מסוימת שביום אחד הוא יהיה מלאך. אבל זה עניין של תהליך, עניין של שלבים, שהוא בונה את עצמו שלב אחר שלב, פרט אחר פרט, עד שבסופו של דבר באמת מגיע לשלמות הראויה שהוא יכול להגיע אליה. חז"ל אומרים שאדם שמבטיח הבטחה לילד, צריך להקפיד מאוד לעמוד בדיבורו. לפעמים ההורים קצת לחוצים עם הילדים, אז האבא אומר, אם עכשיו תתכנס לישון, מחר תקבל כך וכך. או אם תשמע בקולי ולא תלחץ עכשיו על אבא ואמא לבוא איתנו לחתונה, אני אקנה לך את מה שביקשת לפני כמה ימים. הילד בונה על זה. כשבסופו של דבר הוא רואה שאבא לא מקיים. בפרט אם הוא מנדנד לאבא, מה עם זה, מה עם זה, ורואה שאבא מתחמק. זה דבר הרסני לחינוך של הילד. הילד הזה מבין שאין משקל לדיבור. הוא גם מאבד את האמון באבא. הוא עצמו יתחיל לשקר על אחרים, לדבר ולא לקיים. יש לזה השלכות מאוד מאוד גרועות. אדם שמבטיח משהו לכל אדם, בפרט כלפי ילד, צריך להקפיד על זה גם אם אחר כך ההורה מתחרט. הייתי בלחץ, אז הבטחתי לו את הפרס הזה. והוא מנסה להתחמק, זה לא דבר נכון. ויותר מזה, לא צריך גם להמתין שהילד יבוא ויאמר, אבא, מה עם מה שהבטחת לי? אלא האבא יבטיח, מחר תקבל כך וכך, למחרת הוא חוזר מהעבודה, מביא לו, הנה מה שהבטחתי לך. או אומר לו, אני אקנה לך, ולא אמר זמן, אפילו שהילד שכח. ברור לאבא שהילד שכח. האבא מחויב לאחר זמן, לא יחל דברו, לא לחלל את הדיבור. אמרת, תעמוד בזה. לאחר כמה זמן, אם הוא לא נתן תאריך מסוים, אז כשמסתדר, יבוא ויגיש את זה לילד, הנה מה שהבטחתי לך. זה דבר שהוא כל כך בונה את הילד, מלמד את הילד מה המשקל של כל מילה. הוא רואה דוגמה אישית מאבא, הנה אני שכחתי, ואבא זכר את הדבר. זה דבר גדול, החינוך של הילדים. אבל גם באופן כללי, כמו שאמרנו, אדם שזוכה לא יחל דברו, מגיע לרמה כזאת שככל היוצא מפיו, יעשה. השם יזכנו שנזכה לדרגה הזאת.